החלטתם האמיצה של 7 הזוגות הבאים שעומדים מולכם לבלות את שארית החיים שלהם ביחד. זאת החלטה ברוכה, שכן כפי שכל פיראט ופיראטית יודעים, החיים הם מסע מרגש, אבל תפעול ספינה והחיפוש אחר אוצר תמיד מהנה יותר בשניים. ראשית לשאול את הזוגות, האם מישהו מכם נולד בסטפארי או הוא הוטב אל הדת על ידי רביולי בזמן כלשהו? אז נעבור לטקס ההרטבה. אני רוצה אז לכל זוג מה הם מעדיפים, רוטב שמנת או רוטב עגבניות? חייב בזאת לכלום. לקחת את עצמי ומסורותיי בקלות. לאכול הרבה פסטה. לשתות הרבה בירה. ולהשתדל לעשות טוב לעצמי ולסובבים אותי. מעתה ועד עולם. ונאמר אמן. אני אומר ונאמר אמן, הקהל מתבקש להצטרף, ונאמר אמן. אמן! תודה לכם. ברוכים תהיו ושבעים תהיו, מעתה ואילך. כי ביום הזה פתחתם את לבבכם למגע יטרייתו הקדושה, והבטחתם לא לכעוס כאשר הוא מפספס קצת ונוגע קצת ליד הלב. כי ברוכה היא וטעימה היא, ובשכרותה צוותה אנו חיים. ואמרו אמן. אמן. זוגות יקרים, הלילה אזהירכם, המסע אינו תמיד רצוף באטריות וכדורי בשר. צפויים לכם רגעי קושי של ירקות ואנטי-פסטי. יהיו רגעים שבהם תתעקש שבעל הפסטה ברוטב עגבניות, בזמן שאתה רוצה רוטב שמנת. יהיו רגעים שבהם הוא יכין מנת מקרוני, שאת חלמת כל היום על ספגטי. אבל אם תאמינו בקשר שלכם ותדבקו זה בזה כמו פסטה מוכנה היטב לתקרת הבית, לא יהיה שום מכשול שלא תוכלו להתגבר עליו. תעזור לי, אבל תשים עצמך. אני באמת ציפינו לפחות זוגות. אמרו לה דמירה, כל זוג בעזר שיבורים. שעה! אין רוטב. וואו! ועד עולם. שרשרות פסטה? כן. אני רואה שמי שיש שרשרות... אוי, סליחה. מי שיש שרשרות פסטה אני רואה שכבר שמו. יש לכם? בסדר, תניחו את השרשרות אחד לראש השני. אפשר להניח את זה. עכשיו. רגע, שחור. בסדר, אנחנו עוברים עכשיו לנדירת הנדר. רגע, אתם תעשו את זה ביחד, בספירה של... מוכנים לשבירה? לא ככה. רגע, נריץ את החסר פה. יש פה צעה לשבור ככה. 1, 2, 3! עכשיו ברשותכם, גם כתבנו שיר קצר. נפתח את הספגטי עם אופן. If I ever lose faith in my fellow man, I raise my hand to the sky and I say amen. And the heavens will part and the moon will appear. It will grow at my heart, or at least fairly near. It will fill me with love and acceptance and starch. Will leave me again, getting more of his touch. I was touched by his noodly appendage. I was blessed with his gravy all over my face. I was touched by his noodly appendage. Check out
home.